אפרופו אחריות, שמעתי שהפילו עליך אחריות של אפריקה. מה אתם עושים שם? כן. מאיר הוא המנהל של אזור אפריקה גם בגוגל. תשמע, אפריקה זה, זה, זה אתגר לא נורמלי וחוויה מרתקת. ובאמת הנושאים שאנחנו עוסקים בהם באפריקה מאוד מזכירים לי את גוגל ממש בתחילת דרכה. כי הרי מה הבעיה באפריקה? אין נגישות למידע בכלל, אוקיי? לאנשים אין access לאינטרנט. זה הבעיה הראשונה. אז אנחנו חושבים, אנחנו באמת מאמינים שלכל אדם בעולם צריך להיות נגישות לאינטרנט. היום יש סדר גודל של 7 מיליארד איש בעולם. סדר גודל 2 מיליארד יש להם חיבור אינטרנטי. אנחנו חושבים שיש לנו מחויבות, כחברה שמובילה את התחום הזה, לדחוף לכך, וכמובן אנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד, שכל בן אדם בעולם יהיה לו את הזכות לנגישות למידע. כי בעינינו זה הדבר הכי חשוב, דבר ראשון, לצמצם את הפערים הגדולים שקיימים בעולם הזה. ובאפריקה זה כמובן אחד האזורים עם הכי הרבה אנשים שעוד אין להם את הנגישות למידע. אז זה אתגר אחד. אתגר שני מרתק הוא שהאינטרנט, רוב התכנים באינטרנט הם באנגלית. חשבתם על זה פעם? האינטרנט הוא מאוד אנגלוסקסי, אוקיי? בדיזיין שלו. הכל באנגלית. למה? כי זה התחיל משם, וכי אנגלית זה גם שפה בינלאומית. אז אנחנו מחפשים מידע ומוצאים מידע והכל באנגלית. אבל אפריקני, אוקיי? שיש שם 50 דיאלקטים שונים ו-50 שפות שונות, לא בהכרח מדבר אנגלית. אז איך אתה הופך בכלל את כל האינפורמציה הזאת להיות רלוונטית? לא. אנחנו צריכים תכנים ואושר תרבותי שהוא אפריקני, אוקיי? יש פער היום מאוד גדול בין האינטרנט שהוא מאוד אמריקאי או באנגלית, ובין שלל התרבויות והשפות שמייצגות שפות ותכנים שונים, ואנחנו צריכים להפוך את האינטרנט להרבה יותר גלובלי, שיהיו בו הרבה יותר תכנים שמדברים לאנשים שונים, שיהיו בו הרבה יותר תכנים שמשקפים תרבויות שונות. ולשני הדברים האלה אנחנו מאוד מתעסקים, בעניין הזה. איך אפשר לעזור לחבר את יבשת אפריקה לאינטרנט, להפוך את החיבור לאינטרנט לדבר שהוא נגיש לכולם. מה שמעניין באפריקה זה שיש מה שאנחנו קוראים לו leapfrog, אוקיי? הם קופצים מעל החיבור של מחשב עם fixed line ישר לחיבור שהוא אינטרנט סלולרי. רוב האפריקנים, החוויה הראשונה שלהם של האינטרנט, זה חוויה שבה הם מתחברים לאינטרנט בכלל דרך מכשיר סלולרי. ועלינו יש את החובה להפוך את החוויה הזאת שהיא תהיה כיפית, מעשירה, חווייתית, כמו החוויה שלנו היום לגלוש על מחשב או טאבלט. ואנחנו יודעים שאנחנו עוד לא שם. יש לנו אתגרים מאוד מאוד מאוד. הם גולשים על הסמארטפון או גולשים על מחשב שמחובר? דרך אגב, לא, הם גולשים על הסמארטפון וחלקם בכלל גולשים על טלפון שהוא עוד טלפון שהוא featured phone. אוקיי? זאת אומרת, הם עושים כל מיני פונקציות אינטרנטיות על, על, על טלפון שהוא featured phone. וכמובן, השלב הבא זה שזה יהיה סמארטפון. אוקיי? אז איך אתה עושה את זה? איך אתה פועל בעולם כזה? איך אתה דואג שהנגישות הזאת תגיע אליהם? איך אנחנו מחברים בכלל? תחשבו את כמות החדשנות שיש היום באינטרנט שבאה מאנשים. זה היום מ2 מיליארד איש. תחשבו איזה כמות חדשנות תהיה בעולם כששישה או 7 מיליארד איש יהיו מחוברים. כמה רעיונות יש מהעולם הזה שאנחנו היום לא מקבלים, לא חשופים אליהם, רק בגלל שהם עוד לא מחוברים. וזה באמת חוזר ל-core mission של גוגל, כן? שזה help organize the world's information, make it relevant to everyone. יש לנו, אם מישהו חושב שהגענו לנחלה, אנחנו מאוד מאוד רחוקים, יש לנו עוד המון המון עבודה להביא 6 מיליארד איש, לחבר אותם, לדאוג שהחוויה שלהם תהיה כמו החוויה שלכם על המחשב, לוודא שהשפה לא תהיה מחסום. דרך אגב, בעניין הזה אני רק אגיד עוד מילה. אני מאמין שאנחנו מאוד קרובים למקום שבו שפה תפסיק להיות מחסום. אתה תוכל עם הטלפון לדבר בכל שפה שהבחור מהצד השני של הטלפון או הבחורה ישמעו אותך בשפה שהם בוחרים, ושכל התרגום יעשה אונליין ריל טיים. אוקיי? דרך הקלאוד קומפיוטינג, הטלפון שלכם היום הוא למעשה לא פחות מסופר פאוור קומפיוטר שהיה לפני 20 שנה.
כי עם היכולות של הקלאוד ומה שיש לכם בסמארטפון היום, איך לומר את זה? ביל קלינטון, אוקיי? נשיא ארצות הברית לשעבר, אומר, היום לכל בן אדם בסמארטפון יש יותר נגישות למידע מאשר מה שלי היה, הוא אומר על עצמו, כנשיא ארצות הברית. ה-next step, real time translation, ואנחנו נוכל פשוט לדבר עם כל בן אדם, גם בן אדם שלעולם לא ידע לדבר את השפה שלנו, בתרגום אוטומטי. בשנים, בעשורים? לא, ממש לא עשורים, אני חושב שמדובר בפחות מ-5 שנים. טכנולוגיה מאוד מאוד קרובה לזה. מאיר, לפני שנעבור לסטודנטים לשאול, פשוטך שאלה אחרונה. אתם באפריקה פועלים, שוב, אני לא רוצה להכניס אותך לסוגיות פוליטיות, אבל באפריקה סך הכל יש את המדגם הגדול ביותר של מדינות לא דמוקרטיות עלי אדמה, אבל גם מדינות דמוקרטיות. אתם רואים הבדל בגישה של המדינות כלפיכם או בגישה של החברות אליכם? כן, תשמע, זה נושא סבוך, מורכב, יש הרבה מדינות והרבה מדינות שונות. אני אגיד לך לרגע מה דומה בכולם. שברגע שאתה לוקח את הכוח האינטרנטי ומעביר אותו ליוזר, אוקיי? בנגישות, בנגישות חינמית פשוטה לכולם, אתה יכול לצפות להמון שינוי. אוקיי? אתה יכול לצפות על אותם אנשים שחיים באותה מדינה, שהם ידחפו לשינויים, כל אחד על פי התרבות שלו, המצפון שלו, הרצונות שלו, הדזיירס שלו והמטרות. זה אנאבלר הכי, הכי גדול שאני יכול לחשוב על מימוש החופש, אוקיי? החופש באופן מוחלט, כמובן גם חופש הביטוי, freedom of expression, שאנחנו רואים את המשמעות של זה, מה קורה גם במדינות שהן פחות דמוקרטיות עד מדינות טוטליטריות, כאשר לאנשים, לאזרחים שלהם, יש פתאום את היכולת, אוקיי? של מה שאני קורא freedom of expression, להביע את הדעה שלהם ולדאוג שהדעה הזאת תנדוד לה ברחבי האינטרנט לכל מקום בעולם.